חתי את ידי הלקוחה במנטרל. דחפי את האור מסביב לקטיקולה והוציא את שאריות האור. עצבי את הציפורן בעזרת צירה 180 על 100. שייפי קלות בעזרת צירה עדינה בכדי להוציא את שכבת השומן מעל הציפורן. נגבי את הציפורן בעזרת פדית איפור עם מנטרל ג'סיקה. הניחי תבנית מתחת לציפורן הטבעית. מרחי פריימר על כל הציפורן הטבעית. מרחי שכבה דקה של סטארט והקפידי שלא לעלות על האור. הכניסי את ידי הלקוחה ל-UV למשך דקה, בלד למשך 10 שניות. בעזרת מכחול סיליקון, מרחי שכבה דקה מבלי לעלות על האור לכל אורך הציפורן. הכניסי למנורת ה-UV למשך 2 דקות, במנורת לד למשך 20 שניות. מרחי שוב את הבילדר מבלי לעלות על האור, שכבה נוספת. הכניסי למנורת ה-UV למשך 2 דקות, במנורת לד למשך 20 שניות. נטרלי את הציפורן. הוציאי את התבנית. עצבי את הציפורן לצורה הרצויה בעזרת צירה 100 על 180. דחפי את האור מסביב לקטיקולה והוציא שאריות מסביב הציפורן. שייפי קלות בעזרת צירה עדינה. מרחי שכבה דקה של בילדר על המקום שבו את מניחה את הקישוט. הכניסי את ידי הלקוחה ל-UV למשך דקה, בלד למשך 10 שניות. מרחי ג'ל פיניש בשכבה דקה על כל הציפורן מבלי לעלות על האור, והטמי וסגרי את קצוות הציפורן. הכניסי למנורת ה-UV למשך 2 דקות, במנורת לד למשך 20 שניות. נטרלי בעזרת מנטרל ג'ל ג'סיקה בעזרת פדיות איפור.